אני אופיר פורמן, מחברת סדרת נפילת המסדר. אני שמחה לארח היום את יותם דפיילר אבני בשרשרת ספרות, בערוץ הפודקאסט הקהילתי סיפור 555. שלום יותם. יותם הוא סולן להקת המטאל הישראלית, Pray for Nothing, ומדריך D&D מגניב במיוחד. אני הייתי רוצה שהמדריך D&D שלי יהיה סולן בלהקת מטאל, אבל היום הזמנתי אותו להצטרף אלינו בכובעו כסופר פנטזיה עצמאי. בשנת 2025 יצא ספרו הראשון והמנוול כל הממלכה, ובימים אלו ממש נמצא ספרו השני על כנפיים שגויות בקמפיין מימון המונים לקראת יציאה לאור. יותם, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים אופיר ושלום לכולם. בוא תספר לנו קצת על הספר החדש. אתה יכול להוסיף גם מילה על כל הממלכה, לדעתי, שידעו ככה כמה מגוונים הספרים שלך. על כנפיים שגויות זה ספר האימה הקוסמי הישראלי האותנטי, על נערה בת 15 מקיבוץ בגליל המערבי בשנת 1999, שמגלה שכל עולמה הולך ומתפרק ככל שאנחנו מתקדמים בסיפור. אני לא יודע כמה ספרים של אימה קוסמית, אימה בסגנון לאבקראפט וצ'יימברס ולונג נכתבו בישראל, היו כמה, אבל אני חושב שרומן ארוך של 400 פלוס עמודים, אני חושב שאני הראשון. אז כמו שכל הממלכה, שהוא ספר הנבלים הראשון שנכתב בישראל בפנטזיה האפית, אני אוהב קצת להיות לא ממש לפני העדר, אבל סוג של ברוח מונדיאל חלוץ בהתקפה. אתה אוהב לחדש. בערך, כן. אני חושב יותר שזה לא ממש חידוש, זה פשוט שילוב של שני דברים שאני אוהב. זה יוצר סוג של חידוש בעולם הספרות, אבל זה יותר כמו ערבוב של שני דברים ביחד. מהמם. תוכל לתת לנו טעימה קטנה מכנפיים שגויות, ככה לכל מי שעוד יכול להתלבט ולהצטרף כמובן להדסטארט המטורף שלך. בשמחה. עכשיו, אני בכוונה מביא פרק שזה, כאילו, ניסיתי לבדוק משהו שיהיה גם ברוח מה שאנחנו מדברים עליו, שזה מה שמחבר גם את הספרים שלי, אל הספרים שלך, אופיר, שזה פחות או יותר המסר של אבות אכלו בוסר ושיני בנים ובנות תכהנה. וזה משהו שכנפיים שגויות מאוד מאוד עוסק בו, על שגיאות של הדור הראשון, אז אני אקריא ברשותכם משהו ממש מאמצע הסיפור. שתי אבל הגיבורות, בלי אסנת, ספוילרים. זה מינימום, זה ממש מעט ספוילר, אבל אני חושב שזה בכנות שאנחנו מסוגלים להקל, כדי לשרת בעצם את מה שאנחנו רוצים בהקשר של הנושא שאנחנו מדברים עליו. אז ככה, זו סצנה שקורית בין אסנת לחנשו, חנשו החברה הכי טובה של אסנת, הן נמצאות בבית חולים אחרי שאבא של חנשו גדי עבר איזה התקף, ומבינות בעצם למה זה קרה. חנשו שאפה מהסיגריה והרחיק אותה מהפנים שלי. אז אבא שלי הבטיח לפומי מהמשק שהוא יביא לו משם משהו שנקרא טאו. אפשר למצוא את זה רק בסין. היא המשיכה בשקט, דואגת שהשיחה שלנו תישאר דיסקרטית, בלתי קיימת עבור אף אחד אחר. הבנתי שאין לי צד בשיחה הזו. היה לה משהו שהיא הייתה צריכה לחלוק, ואני יכולתי רק לקבל ולסתום. אבל לא אהבתי את הכיוון שלו זה הלך. אז הטאו הזה הוא סוג של תרופה שנזירים היו לוקחים בימי הביניים כדי להגיע להערה. בגלל זה קוראים לזה ככה, טאו. זה אומר חיבור במנדרינית, כי זה משהו שמחבר אותך לעולם. נשמע לי כמו סמים, חנשו. הצלחתי להשחיל משפט, והיא מהרה לכבוש אותו. כן, נו, די, תקשיבי רגע, אוס. אני ואבא שלי לא עברנו על שום חוק. היינו במנזר בטיבט, והביאו לנו את זה לחדר, ולחדד את החושים במדיטציה. זו הייתה חוויה אחרת לגמרי, אוקיי? קחי את כל היוגה בעולם, 1000 שנים של יוגה ברציפות, ושימי בבלנדר. זה הדבר האמיתי. אני לא חושבת שזעפתי כלפי חוץ, אבל כן שהוא ידע לקרוא אותי. ידע שאני ניגשת מעכשיו בחומרה לכל מה שהיא תוציא מהפה, ושצריך לרכך אותי. עוז, תקשיבי, עשינו את זה שם בטיבט, איפה שזה חוקי, וזהו. לא נגענו בזה אחר כך, לא הבאנו שום דבר לארץ או משהו כזה, אנחנו לא מטומטמים. אז מה קרה עכשיו? אז זהו, שאבא שלי מבלה בשבועיים האחרונים כמעט כל ערב אצל פומי. הוא חוזר הביתה כשאני כבר במיטה, כמעט ישנה ונרדם מול הטלוויזיה הדולקת. יש מצב שהוא איכשהו השיג עוד קצת טאו, וזה מה שגרם לכל זה? אולי, אני לא יודעת. חנפי מצצה את לשד הסיגריה. אני לא מבינה, הפנפתי את העשן בעיוות הפנים. הוא הבטיח לפומי להביא את זה, אבל לא הבאתם את זה. ועכשיו את חושבת שהוא אישן טאו. בכל זאת, יש חורים בסיפור של החנשו. שאפה מלוא הריאות ופלטה שיעול לך וקצר, תוך ששחזרה בראשה את מה שבדיוק אמרה לי. שיט, טוב, אז כן הבאנו קצת.
היינו מטומטמים. אני הייתי מטומטמת. אבל לא נשאר לנו שום דבר בבית, אני חושבת. אוס, אני לא יודעת. היא קלטה שאני מחבירה לגמרי ותפסה אותי בכתפיים. אוס, די, אל תלחיצי אותי, לא רציתי לערב אותך. אני לא נוגעת בזה ולזה, זו הייתה מבחינתי בדיחה חד פעמית לחלוק עם אבא שלי. היינו בטיבט, שם זה חוקי, לא חשבתי שיהיה פה עניין. חן, תגידי, את תפוקה לגמרי? התנערתי ממנה, אבל ניסיתי עדיין לכבד אותה ולשמור על טונים נמוכים. את הברחת סמים מחורבנים לארץ? את יודעת מה הם יכולים לעשות לאבא שלך על זה? מה הם יכולים לעשות לך? כן, אוס, אני יודעת, אבל אני לא בטוחה שזה מה שגרם לו להיחנק. כשניסינו את זה, היינו כל כך שלווים. זה כמו עולם אחר, זה לא משהו שאני רוצה לנסות עוד פעם. זה פשוט התאים אז לאווירה. המחשבות שלה נדדו, והייתי חייבת להחזיר אותה למציאות, ומהר. אולי אבא שלך המשיך לקחת את זה בלי לשאול אותך? חשבת על זה? המילים שלי פגעו בה כמו סתירה. לא חשבתי על זה, וזהו, היא התגוננה. ומה עכשיו? אם הם יעשו לו בדיקות וימצאו את זה, הרגשתי בפעם הראשונה כמו אמא שלי. כמו המבוגר האחראי. איי איי איי, זה ממש נראה לי המיצוי גם של הבעיות בין הדורות, אבל גם הרגע הזה שאת מוצאת את עצמך בסופו של יום, אמא שלך, לגמרי. אז באמת הנושא שבחרנו להתמקד בו בתוך הספרים שלך בשיחה שלנו היום זה העניין הזה, המתחים הבין-דוריים האלה, שהרבה פעמים אנחנו מתמודדים איתם, גם בספר פנטזיה, אבל גם בספרות בכלל. אז רציתי לשאול איך אתה מרגיש שזה בא לידי ביטוי בספר החדש שלך. אז על כנפיים שגויות, התים המרכזי שלו זה בעצם שאבות אכלו בוסר, שיני בנות תקהנה, כל אחת מהדור הקודם של קבוצת החברות שנקראת בספר חבורת ניסן. כל אחד מדור ההורים עשה משהו שהוא מתחרט עליו בנוגע לחינוך הבת שלו. בין אם זה לנסות, כאילו, אצל חנצ'ו זה מאוד בולט, כי זה גם בפרק הראשון, מספרים שאימא שלה כבר נפטרה לפני 2.5 בסרטן, ואבא שלה לא יודע להיות אבא, הוא לא יודע איך להיות גם כל הגוף ההורי הזה, אז הוא מנסה להיות, כמו שמורים מנסים להיות חברים שלך, אז הוא מנסה להיות חבר של הבת שלו, וזה מוריד ממנו בעצם את הסמכות, והוא מדרדר אותה לעשות שטויות, כפי שאנחנו רואים בקטע שהקראתי. ואני, בלי עוד הרבה ספוילרים, יש שם גירושים מכוערים אצל חברה אחרת, התנהגות מוזרה ושמרנית בצורה קיצונית אצל חברה אחרת, ורק אצל אוס, הגיבורה של הסיפור, אנחנו בעצם רואים שהדור הקודם משלם גם על חטאים של דור לפניו, שסבא וסבתא הם קיבוצניקים, אבל הבן, גיורא, אבא של אסנת, החליט ללכת ללמוד ולעבוד בטכניון, ועזב, ועכשיו בעצם אחרי שסגרו את המחלקה שלו ואת המחקר שלו, הוא חוזר עם הזנב בין הרגליים, והילדים והילדות שלו משלמים על זה את המחיר. אמן. נשמע לי שקיבוץ זה כזה ממש המקום לעסוק במתחים בין-דוריים. איך ההבדל בין לכתוב תמה כזו בקיבוץ, בעולם שלנו, בתוך סיטואציה מאוד ברורה שאנחנו מכירים, לבין לצורך העניין, כאילו, גם אצל הנבלים שלך בכל הממלכה יש מתחים ויש מורכבויות בין-דוריות. איך אתה מרגיש את הפער הזה? אני חושב שהיופי הכי גדול של לכתוב פנטזיה אפית, היא שהיא מנותקת. אני מעדיף לקרוא על זה, לכתוב מהמיקרו למקרו. אני לא אוהב לבנות עולם ענק, ואז להתחיל לראות איך הכל מסתדר, ורק אז להכניס את הדמויות פנימה. אני מכניס, קודם כל, כותב את הסיפורים של הדמויות, ומתחיל להתפתח הלאה, לראות איך העולם הזה הולך לעבוד, וזה יוצר כך שאני לא מתאר את המשפחות, את ההורים, את הדורות הקודמים של הדמויות, עד שאין לזה חלק בסיפור. כשכותבים משהו יותר מודרני, אנחנו הרבה יותר מודעים, בגלל שזה מזכיר לנו את עצמנו, איפה האנשים האלה הגיעו, למה הם מתנהגים ככה, ואנחנו לא יכולים לתת תירוצים פנטסטיים למה שקורה בעצם. זה חייב להיות משהו שהוא מאוד מאוד ממוקד בהוואי האמיתי, העכשווי של הדמויות עצמם, על כל מה שהם למדו ונספג בהם לאורך הדורות הקודמים. אז אתה מרגיש שכתיבה פסיכולוגית יותר של דמויות באה לך יותר בטבעיות כשזה בפנטזיה אורבנית, מה שאנחנו קוראים לזה. במקרה זה אימה אורבנית. אני בספרות, בכתיבה מודרנית, אני חושב שאולי בגלל שאנחנו מכירים את החיים המודרניים כל כך הרבה יותר טוב, אז אנחנו מרגישים יותר אולי חופש יצירה לכתוב פנטזיה בלי הקשרים הפסיכולוגיים האלה, בלי
למה אבא שלי התנהג ככה, ומה ההורים שלי עשו שעברו למקום כזה. אין הרבה דמויות פנטזיה בפנטזיה אפית שמדברים על עשינו רילוקציה, כאילו עברנו מכפר א' לעיר ב'. אין הרבה דמויות שאומרות אבא שלי החליף עבודה ובגלל זה אנחנו פה, כאילו, יש סיפורים כאלה, כן, היינו אצילים ועכשיו אנחנו עניים או דברים כאלה, אבל דברים שהם ממש מנדיים, ממש יומיומיים, לא קורים בפנטזיה אפית, כי היא אמורה להיות, כמו בשם, אפית, היא אמורה להיות גדולה מהחיים. אז כשאנחנו מספרים על החיים שהם מאוד קטנים, זה קצת תופס מקום לסיפור שהוא יותר גדול. יפה. ואתה מרגיש שגם כזה בתהליך הכתיבה והעריכה וכל התהליך שמביא אותך, כי התהליך הוא תהליך מורכב, אתה מוזמן גם לספר ככה, עכשיו כנפיים שגויות מאוד בוער בך, מאוד חם עדיין, הברזל כן. חם. אתה מוזמן קצת לספר על התהליך ולהגיד גם איך הדברים האלה פוגשים אותך אחרת בתוך... אני חושב שקודם כל אנחנו חולקים עורכת, זה גילוי נאות. כנפיים שגויות יצא, אבל כאילו, רק לספר החדש. כן, מקודם עבדתי עם הגר, אבל אני כל כך נהניתי לעבוד עם שלי, שאני באמת כאילו התחלתי להפיל עליה, הנה עוד סקיצות לספרים, על מה את הדרך רוצה, לא מה לוקחים? נפרגן, נגיד ששלי לנדה והגר, אם אתה רוצה להוסיף עוד כמה כן, מילים. הגר ינאי, בהחלט. סגור, אז כן. שתי אורחות נהדרות, כל אחד ממש בתחומה, יש ממש נחשפים לאסכולה נפרדת של סגנון עריכה, שלי הרבה יותר כאילו גם ברמת העריכת שורה, הליין אדיטינג, שלי אומרת, זה חזר יותר מדי פעמים, בוא נעיף את המילה הזאת החוצה, או היא אומרת, איך זה, איך זה מסתדר עם מה שקורה בעוד 4 פרקים, אולי כדאי שנשנה את זה, שיתאים, או להקדים את החלק הזה פנימה. אצל הגר זה יותר משהו מתודי ברמה הסיפורית של אם אני כותב ספר פנטזיה אפית, אני צריך להבין מוטיבציות כל כך יותר עמוקות מרק למה הדמות פועלת, אלא למה העולם צריך להתנהג כמו שהוא. עכשיו, אני לא יודע אם, כאילו, שלי לא ערכתי את הפנטזיה אפית, זה משהו שיהיה מעניין ממש לנסות, כי זה משהו שהיא גם אוהבת לקרוא, ואין הרבה אורחות שעוסקות בפנטזיה אפית, אז אני ממליץ עוד פעם על שלי, אה, אבל התחושה היא הרבה יותר מרמת המיקרו למקרו, שזה בדיוק מה שאני לא עושה כסופר, ולכן היא משלימה אותי הרבה יותר טוב. כן. זה הדינמיקה הכי חשובה, לדעתי, בתהליך העריכה. אוקיי. בסוף הנושא של כזה פערים דוריים הוא נושא מאוד רגיש ומורכב, אני חושבת שפוגש כל אחד מאיתנו במקום טיפה שונה. איזה דגשים חשובים לך להעביר כשאתה נוגע בדבר כזה? כי אני מניחה שגם לך אישית יש את החוויות שלך והמורכבויות שלך בנידון, ואז זה דווקא מעניין לראות גם איך אתה ניגש לזה בספרים, וגם אולי במקרה של כאילו כנפיים שגויות. גם ניגש אחרת עם כל משפחה. זה מעניין, מרתיע וקצת מפחיד מה שאני הולך לספר עכשיו, אבל אני חושב שדווקא לכנפיים שגויות הייתי צריך לנסות להיכנס למתודת עבודה של מהי הנורמה המודרנית בעצם. אמנם זה קורה לפני 26-27 שנה, אבל הרבה יותר קל לי לכתוב פנטזיה אפית, היא באה לי הרבה יותר בטבעי, כי החיים שלי היו די מיוחדים בסופו של דבר. כאילו, יש לי רצף של אירועים בביוגרפיה שגרמו לי להסתכל על העולם בצורה מאוד הרפתקנית, אני מניח. אולי בגלל שאני אומן שמתפרס על כמה סגנונות אומנות במקביל. זה שינה פחות או יותר את התפיסה של מה בעצם רוב האנשים הכלליים מתחברים אליהם. אני לא רוצה לספר סיפור נורמטיבי כביכול על אנשים שהם לא נורמטיביים. כאילו, כל אדם הוא לא נורמטיבי, נורמה זה שקר. אבל היה לי הרבה יותר קשה, והרבה יותר תהליך עבודה, להיכנס לנעליים של אנשים שכל מה שהם רוצים זה לעבוד בקולנוע כשהם יגדלו, או רק לעבוד בהייטק. כאילו, משהו שהוא מאוד קצר כביכול. לי יש כל כך הרבה חלומות שאני יודע שאני רוצה להגשים, ואני פועל להגשים אותם, שלצמצם את זה לחלום אחד או שניים, היה לי מאוד מאוד מוזר. דווקא בפנטזיה האפית, שיש כל כך הרבה דברים להגשים, אני מרגיש הרבה יותר בבית, כאילו, לא בגלל שאני מרגיש שאני מתאים לשם, אלא בגלל שזה יותר אותה מתודת חשיבה שאני כבר רגיל אליה מהבית, או לפחות מהחיים שלי. אז יאללה, אם כבר ככה התחלנו לדבר טיפה יותר על הפנטזיה האפית, אתה רוצה לספר לנו בכמה מילים גם על כל הממלכה והמורכבויות המיוחדות שהספר הזה הביא איתו, כי הוא גם קצת כאמור פרץ דרך במידה כזו או אחרת לתת ג'אנר פחות מוכר בארץ.
אני חושב שפנטזיה אפית תמיד נכתבה בארץ, אבל לא תמיד התפרסמה בגלל שמאוד קשה להיכנס לרשימה של הגדולים, אם זה היה טולקין, ואז מרטין וסנדרסון כיום. תמיד יש תחושה כזאת של לזה אתה לא תגיע, אז אין טעם לנסות. אמ, וזה מצחיק כי זה פחות או יותר, במשך שנים, עשרות שנים, זה היה ז'אנר הפנטזיה הנפוץ ביותר שנכתב. אמ, ובגלל שגם אנחנו בארץ עושים דברים שונה, אין לנו סרטי אקשן בקולנוע, שזה הסרטים הכי מצליחים בדרך כלל כלכלית בעולם, אבל זה מה שהוליווד מייצרת, כי יש שם את התקציב, אז אותו רעיון גם תקף על פנטזיה אפית. כאילו, אם אתה כותב משהו שנמכר נאמר 1,000, 1,500, 2,000 עותקים, זה מרגיש קצת קטן מדי לעולם הענק שבנית והשקעת בו. אבל כל הממלכה עשה משהו אחר, אמר, אני לא רוצה לכתוב עוד סיפור פנטזיה אפית רגיל כזה של גיבורים. אמרתי, אני רוצה להפוך את הקערה על פיה, ולנסות לכתוב את זה מנקודת מבט של נבלים, לא רק במסע הגיבור שהתהפך ולהפוך אותו למסע הנבל, שהוא מאוד לא אינטואיטיבי, זה כאילו במקום להיות זה שבא לעשות תיקון, מי כמוך יודעת, אני לא צריך להסביר, כאילו מסע הגיבור זה האלף בית של הספרות, וליצור משהו הפוך של הפרוטגוניסט הוא השבר שקורה לחברה, והחברה צריכה למצוא סוג של זה אנטיביוטיקה לנסות לתקן את זה, ופה העלילה, אנחנו מוצאים את עצמנו הרבה פעמים מזדהים עם הדמויות האורחות בסיפור הזה, עם האנשים חולפים שרק מנסים להתנגד לפרוטגוניסטים שאנחנו עוקבים אחרי המעשים שלהם, כי הם חלאות המין האנושי והם איומים ונוראים, אבל גם להם בעצם יש סוג של איזה רקע, יש היסטוריה, יש דור הורה שהם עשו משהו בנוגע אליו. בדרך כלל ההורים האלה מצאו את מותם בצורה כזו או אחרת, אבל זה הגיוני, כי האנשים האלה הם כאמור איומים ונוראים, אז זה מסתדר עם הארכיטיפ. יפה. לא בהכרח שהם הרגו אותם, כן? אנחנו... לפחות באחד מהמקרים, אוקיי. שניים כנראה. זהו, השאלה זה האם ההתייתמות היא תוצר של זה שהם איומים ונוראים, או שזה האוריג'ין סטורי, אתה מבין? זה תוצר בעיקר. אני חושב, כאילו, לפעמים זה אוריגין סטורי, או לפחות זה שלב מסוים שצריך לעבור. יש, חלק מהדמויות בסיפור הולכות אחרי משנתו של אל האיום ונורא ואסור שלא מדברים עליו, שנקרא גרש. אל המוות, החורבן, הכיליון והכיעור גם. וכל אחד דווקא הוא לוקח את זה, כי יש איזה 3 דמויות שעוקבות אחרי האל הזה, כל אחד בדרכו, וזה, האמת היא, משהו מאוד ישראלי, של יש אחד שהוא דתי כדעתי, אחד כאילו מסורתי, אחד כאילו יותר כאילו רפורמי, וזה לאל שהוא אל ההשמדה והחורבן, זה קצת מצחיק. ואני חושב שחלק מהתנאים של אתה חייב להוכיח את עצמך בפני האל הזה, זה לנתק את עצמך ממי שהיית. ומי שהיית זה מי שההורים שלך גרמו לך להיות. בין אם זה במודע או בין אם זה בצורה לא מודעת, הדמויות האלה בעצם מנתקות את עצמם מהעבר שלהם, ופשוט יוצרות לעצמם, אומרות, זהו, clean start, מפה אני מי שאני, וזהו. מהמם. ומכל הדמויות שיצא לך לכתוב, מי הדמות ילד האהובה עליך? כי הוא לא בהכרח ילד, אלא כאילו דור ההמשך שהיה לך הכי כיף או מרגש או... בכל הספרים אנחנו מדברים, נכון? כן. אני חושב שאסנת וחנשו, מכנפיים שגויות, הם כאילו מקום ראשון, מקום שני שמתחלפות כל הזמן, הם בלי ספק הדמויות שהכי נהניתי לכתוב. כאילו בכל הממלכה יש את ביון, שאני ממש נהניתי לכתוב אותו, והוא מאוד סוג של הרוזן ממונטה קריסטו, שהוא מונע בעיקר על ידי נקמה. כאילו, אני אראה להם, אני אחזור עם חזק פי 77 וכיוצא בכך, שזה מוטיבציה שמאוד קל להתחבר אליה, כי היא מאוד מאוד אנושית, גם לרשע, אבל כשאנחנו מגיעים לרזולוציה של מי הוא ילד, מה הוא, כאילו, מי עדיין עושה את התהליך הזה של ההתפתחות, של ההגדרה העצמית, של החיפוש העצמי, אז אסנת וחנשו הם חד משמעית הדמויות האלה, הם גם סוג של יינג ויאנג, לא סתם הם חברות הכי טובות. אלף. והדמות של ההורה שהכי נהנית לכתוב? מתוקף היותו הורה. כן, כן. לא בהכרח ההורה הכי טוב מביניהם. חד משמעית, זה אני מבין. אני חושב שהדמות שהכי נהניתי לכתוב,
של הורה, זה שמרית סורן, אימא של אחת מהבנות, היא רופאה בבית החולים בנהריה, וכל פעם שמישהו מגיע לבית חולים, וזה קורה כמה פעמים בסיפורי אימה, אז היא סוג של כאילו מדיקייטור, כאילו נותנת לסיפור קצת להבין, אוקיי, יש פה מישהו בבית חולים שאנחנו יכולים לסמוך עליו, ויש תחושה מסוימת שהיא באמת הורה, היא באמת דואגת, כאילו היא רופאת ילדים, היא דואגת באמת לילדים, והיא נותנת את התחושה ההורית הכי חזקה, הכי טובה שיש לאורך הסיפור עצמו, עד כדי כך שגם שהבנות עושות דברים שהם לא בסדר, כאילו כן שהוא משונרת סיגריות או דברים כאלה, הן עדיין יכולות לפנות אליה ולהגיד, אמא של עדי, בבקשה תעזרי לנו. כל חבורה צריכה את אימא של עדי, כנראה. מהמם. ואתה חושב שזה תמה שתמשיך ללוות אותך בכתיבה שלך בעתיד? יש לך כבר אני, תוכניות דברים כן, הבאים, או שאתה עדיין מנטלית? אחד מהסיפורים הבאים שלי, שני הסיפורים הבאים שלי יש סיפור אחד של אבא ובן, תוך כדי אפוקליפסת רובוטים חייזריים, סיפור שנקרא הו אלי המתכת במרומים, אה, שזה ממש סיפור של אבא ובן שמתמודדים עם השכול והאובדן של אשתו של האבא והאח הגדול, כאילו. נשארו אבא והבן הצעיר, הם באמת, האימא והאח הנוסף מתו בתאונת דרכים. וזה סיפור על התמודדות עם שכול ועם אובדן ועם אבל, דרך סיפור של אפוקליפסת רובוטים מהחלל. והסיפור שאני ממש עובד עליו עכשיו, שכבר מוכן ובתהליך העריכה, זה נובלה שנקראת לורד אברקסס וכף ידו של השטן, ושם סולומון בלק, הוא הגיבור שמכנה את עצמו גם לורד אברקסס, הוא מכשף יהודי בשיקגו של 1930, שמתמודד עם מה זה להיות בן של מהגר שהיגר מגליציה, האבא שלו עבד בקהילה היהודית, הוא רצה שהבן שלו יהיה רב, והבן שלו ברח מהישיבה ובעקבות איזה סקנדל כזה או אחר, ואבא שלו נפטר לפני שהם בעצם הצליחו לפתור את הבעיות, את הדינמיקה הזאת, ומה שגורם לסלומון להמשיך לחפש את עצמו בדרך לא דרך, מבעד למעשי כשפים וכיוצא בכך שהם בבירור לפי העדות אסורים בתכלית האיסור. אתה מרגיש שיש סיבה למה זה כזה נושא שכל כך מעסיק אותך? כי אני חושבת שכל אחד מאיתנו, כאמור, זה פוגש אותו במקום אחר, אבל גם לא כולנו בוחרים לכתוב בצורה כל כך אינטנסיבית. אני אישית, כן, כן, אנחנו הגענו לתוך השיחה הזו מתוך מקום של הרבה שיח דורי בכתיבה שלנו, אבל זה לא בהכרח מובן מאליו. אני חושב שזה לא הנושא שהכי מעסיק אותי, זה פשוט נושא שמאוד קל לי לכתוב עליו, כי זו הדינמיקה שאנחנו הכי הרבה נחשפים אליה, איך שהורים דואגים לילדים שלהם, איך שהורים מדברים על הילדים שלהם, מי הבן של מי, כאילו מי האבא של מי, מי האימא של מי. זה פשוט משהו שבא מאוד טבעי, כי זו הדינמיקה האישית הראשונה שנוצרת. אפשר תמיד להגיד, אמא שלי הייתה ככה, או הבן שלי הוא כזה. וזה הדברים שאתה לא יכול לנתק אותם, ולכן אתה חייב להתמודד איתם, אתה לא יכול להחליף, לא, אני לא רוצה את האמא הזאת, אני רוצה אמא אחרת. אז אתה חייב להתמודד עם הרעיונות האלה, ומשפחה שלעצמה היא המשבר הראשון החברתי שאתה לא יכול לברוח ממנו. אתה חייב כאילו, לקחת אוויר ולפתור את זה, וזה מכריח אותך לחקור את זה הרבה יותר לעומק. אז זה בא טבעי שזה הדבר שאתה הכי מכיר, ואת כל הדינמיקות, איך להוצאים את זה הכי מציאותי, הכי אמין, והכי מושך לקריאה. מהמם. יש לך טיפ או מסר מרכזי למאזינים שלנו כרגע, או לצופים, שרוצים לכתוב על משפחות ומורכבויות, או אפילו על נושאים אחרים שהם מאוד נוכחים בחיי היום-יום שלנו? אני חושב שבכתיבה אדם חייב לדעת שהוא עושה משהו שלא נעשה לפני כן. אני לא מבין את הסופרים והסופרות שכותבים משהו שכבר נכתב. כאילו, משהו שנכתב אני יכול להבין, כן? אבל יש כל כך הרבה סופרים שאני אומר, כאילו, א', תקראו ספרים, זה תמיד כדאי. בטח אם אתם רוצים לכתוב משהו בז'אנר, אתה רוצה לכתוב מדע בדיוני קשה, hard sci-fi, בסגנון פרויקט אלמרי, תקרא ספרים, תקרא מאסימוב ועד לספרים אחרים של אנדי ויר, כאילו,
יש המון מה לקרוא, אל תצלול לזה ויגיד, אני יודע להסתדר לבד, יש לי את הרעיון שלי, ועם זה אני אתקדם. אני חושב שאם אתה רוצה לכתוב משהו, תדע הכל נכתב, כן? מאוד קשה להגיד, אני רוצה לכתוב משהו שלא נכתב מעולם, וליצור, כאילו, ספר שכבר נכתב, זה מאוד נפוץ. מבטיח לך שכל הדברים שאני כתבתי כבר נכתבו בצורה כזו או אחרת, או מספיק קרובה אליה, בעולם ובארץ גם כן. אבל אם אנחנו רוצים באמת לעשות משהו שהוא יעשה אימפקט, יהיה מיוחד, אנחנו רוצים לחשוב מיוחד. וכשאנחנו חושבים מיוחד, אנחנו חייבים להבין שאנחנו לא יכולים לשחזר סיפור שאהבנו בתפאורה אחרת, רק כי זה סיפור שאהבנו אותו וכי אנחנו רוצים להיות סופרים. גם אם יש לנו את מתת הכתיבה ואנחנו כותבים נהדר, אני חושב שעל מנת שנהיה סופרים טובים, אנחנו חייבים לחקור בעצמנו מה הדבר החדש שאנחנו מביאים לשולחן. מסכימה לגמרי. איך אתה מרגיש שאתה חווה את התהליך שלך כשאתה חושב על משהו חדש ולהתחיל לעצב אותו וזה ולחפש את המיוחדות שלו? כשלי יש רעיון שאני מרגיש שהוא מקורי מספיק להפוך אותו לספר, אני כותב רק לרעיון, זה בדרך כלל משפט אחד. יש לי המון רעיונות קטנים כאלה, שאני אומר, זה בחיים לא יהפוך להיות ספר, אבל עדיף שהמשפט הזה יהיה רשום איפשהו, ומשם הרבה יותר קל לי להפוך, אוקיי, יש לי רעיון, אני רוצה, סתם ספר בתהליכים, אני מת על זה לכתוב סיפור על מסע בזמן, שבו בסיס צבאי משוגר לימי המקרא, על כל מה שיש בו. ואני רוצה שיש שם סצנה שהמונים, ממלכת עמון, ההמונים, כאילו וילאנס קלאסי של איזה שתוקפים את שבטי ישראל, רודפים מסוסים, וטנק מרכבה בא כנגדם, ולקרוא לסיפור הזה חזון מרכבה, ומשם אני הולך לפתח את זה לאיך זה קרה. אבל אני חייב שיהיה את הסיד הזה, את הזרע הזה של רעיון, של סצנה מגניבה, שאני רוצה לחתור אליה, ואם אני אעבוד מספיק טוב, היא תהיה גם הקליימקס של הסיפור שאני רוצה לספר. עכשיו אני רוצה לקרוא את הספר הזה. זה בעיה. זה סגירת המעגל לכל הסיטואציה הביטחונית שאנחנו נמצאים בה ומשתמשים במילה עמלק כל הזמן. מה קורה כשצה"ל פגש את עמלק באמת? העמלקים לא היו בתקופה הזו כבר, אבל כן. אני מצטערת. אני מצטערת. יש אנשים שאומרים התקופות ממשלת שלך בהיסטוריה, לא המדינה. שלי. יפה. ואיך, בוא ספר לנו כמה מילים ככה לקראת סיום על ההדסטארט, על מה הולך עכשיו, על הקמפיין. אוקיי, אז ההדסטארט ממש בעיצומו, הוא מסתיים ב-18/8, זה פחות מחודש, אנחנו כבר אוטוטו ב-50%, ועברנו את ה-40 ממש עכשיו, והולכות להצטרף שורות נוספות. אני הולך לעשות שיתוף פעולה עם הוצאת קתרזיס, על בנדל מיוחד של על כנפיים שגויות, יחד עם קריאתו של קטולו, של H.P. לאבקראפט, אבי הז'אנר האימה הקוסמית, שיצא עכשיו ממש בשנה האחרונה בהוצאה מחודשת תחת הוצאת קתרזיס, יחד עם סיפור האבן השחורה של האוורד, והעובדה שהם כאילו שיתפו פעולה של, אתה כותב אימה קוסמית ישראלית, בוא נעשה בנדל, כאילו זה מדהים לי, ופתחתי את שורה כזו קטנה והכל נמכר, אז אני הולך לעשות משהו הרבה יותר גדול עכשיו, שזה מגניב. מאלף. איזה כיף זה לראות גם דברים מצליחים ומקבלים וצוברים תאוצה. זה באמת סטארט מאוד מבטיח לכל מי שעדיין לא העיף מבט בעצמו. גם הספר נראה ממש מגניב ומיוחד. אני כמובן כבר הזמנתי את עותק שלי ברכישה מוקדמת, אבל גם שמחתי לראות שכבר יש לך עותק שמש וזה, שהספר כבר עוד שנייה ממש כמעט עוד רגע יורד פה. לדפוס. הוא כן, זה כבר ירד הרגעים אצלי. הכי מרגשים. לחכות, השבוע האחרון שצריך לחכות. אז כן, תודה רבה יותם על שיחה תודה אופיר, תודה באמת לכם. מרתקת. אני חושבת שבחרנו נושא שהוא גם מאוד מדויק לספרים שלנו, וגם שיש פשוט כיף להקשיב לך מדבר, וגם לקרוא את ההצצות לתוך מערכת היחסים של חנצ'ו ואסנת עם ההורים שלהם. אז זה בהחלט היה מרענן ומוצלח מאוד. נגיד תודה גם לערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555, על זה שהם נתנו לנו את הבמה ואת ההזדמנות. ותודה רבה לכולם. המון תודה.